עמותת תחלת הרשב"י שמחה להגיש לכם את שיעור הזוהר הגדול בעולם מפי המקובל הגדול הרב בניהו שמואלי שליטה, ראש ישיבת המקובלים נהר שלום בירושלים. בעזרת השם, גמרנו ספר בראשית, עכשיו מתחילים ספר שמות. ספר שמות מתחילים ימי השובבים, והיום בעזרת השם נדבר על הימים של השובבים, שסימנם הפרשיות שאנחנו נעסוק בהם. השנה זה שנה מעוברת. יש מעלה גדולה לשובבים, לזמן של הפרשיות הללו, יותר משנה רגילה. כך כתוב בספרים הקדושים. גם השנה זה שנת השמיטה. יש לה גם כן מעלה גדולה מאוד מאוד. לכן זה מציאה בתוך מציאה. למה? כי שנה רגילה, יש זמן, הזמן הזה של ימי השובבים, רבנו הרגילה, שזה תיקון גדול גדול, עוד מעט נראה למה, תיקון גדול גדול, בשביל שאדם יכול לכפר על העוונות שלו, בפרט ובעיקר על חטא הידוע. שזה כל מה שיש לבן אדם, צרות, איסורים, בעיות, בדרך כלל זה בגלל החטא הזה. זה נקרא חטות נעורים, ככה השם שלו. זה עיקר הצרות של הבן אדם בא משם, אם זה בבריאות, אם זה בפרנסה, אם זה בילדים שלו וכו' וכו'. זה חטות נעורים. לכן התיקון שלהם, הרב הארי כותב בשער רוח הקודש וכן בשער הפסוקים. הוא כותב בשער פסוקים ובפרשת שמות. התיקון שלהם בשבועות האלה, שהם פרשת שמות, ואירה בו, בשלח, יתרו, משפטים, ושנה מעוברת גם תרומה תצווה. כך כותב הארי בשער רוח הקודש. לכן ראינו שיש בזה תיקון גדול. זה שנה רגילה. אם זה שנה מעוברת, זה תיקון עוד יותר גדול. יש לה מעלה. והשנה שאנחנו בשנת השמיטה, יש לה מעלה גדולה. כי יודעים, שמיטה, יש עילוי. למה לא עובדים באדמה? יש עילוי לשכינה. אז היא במעלה גבוהה. זה כשאדם עושה תיקון כזה בשנת השמיטה, בשנת השמיטה, כן, זה נחשב לו לא פעם אחת, פי עשר. לא רוצה להגיד לכם פי מאה, פי עשר לכל הפחות. כך כתב מורנו רבי בן ציון אבא שאול, לא על שובבים, על כל שנת השמיטה. למה? אתם יודעים שבשבת, כשאדם למשל לומד, הוא עושה מצווה, זה לא דומה כמו ביום חול. בשבת, הבן איש חי כותב, כל שעה זה אלף שעות, כך מביא הרב בן איש חי. רבי שלום בוזגלו כותב, כל שעה בשבת זה כמו שנה של לימוד תורה. כך כותב בעל מקדש מלך על הזוהר הקדוש. ואם לומד זוהר, קבלה,
כל שעה זה 70 שנה. עכשיו, הרב כותב, הרב הארי כותב בשער המצוות, שמיטה זה שבת קטנה. זה לא שבת גדולה, ושבתה הארץ שבת להשם. זה גם נקרא שבת. לכן אסור עברה כלניין אדמה. אסור לעבוד באדמה. אז יש את הבעלה, היא לא כמו שבת, היא פחות הרבה. אבל היא לא כמו יום חול, היא גבוהה. אז נגיד שבת, 1,000 שעות, כל שעה. בשנת השמיטה, 100 שעות. נעשה. זה לא חייב. 50 שעות, פי 50, יום התיקון הוא פי 50. הכוח של השנה הזאת הוא פי כמה וכמה גדול. לכן, צריך להשתדל הרבה הרבה על מה שהיום נדבר, כי זה דבר גדול מאוד מאוד. שובו בנים שובבים. ונראה, היום נדבר על ההתחלה הזאת של יש לנו הבנים שובבים. בואו נראה. והנה עם אדוני אלוהינו עלינו מעשה עדינו קודנה עלינו מעשה עדינו קודנהו אלה שמות בני ישראל נון רתיכין ומשריין אלהין דנחתו עם יעקב בעדי שכינתה בגלותה דמצרים ויעקב מלך חדש ובחייה אמר מלך חדש חדש במשבה רבי יוסי אמר די אבא מחדש גזירין דלך ידש מלכה אחריי מקדמת דנן שלא ידע את יוסף כל האותיבו דעבד יוסף והרעד למצרים נכתיב ויבא יוסף את כל הכסף בית הפרעה וקיים לון בשני כפנה כל הילה דחיר ועביד גרמד לא ידע בהם רבי אלעזר ורבי אבא ורבי יושב אבו עזה מתבר יד הצפורי עד אבו עזה פגע ברוחת יהודי פתר ואמר מסע מצרים הנה אשר רוכב עליו כאן הוא בא מצרים ונעבו אל ידי מצרים מפניו תחזה כל מלכין דעלמה וכל אמין דעלמה לחשי וכנו ומקמק ושבריחו דכתיב וחוד ירא הרעה כלה חשיבין וכמצביה עביל בחשם היה ואחר במצרים, אף אגד יכול לנון גבורן, ודרעה מרבי מעגלי קודשה בריחו במצרים, מה כתיב, הנה אשר רוכב עליו קהלו במצרים, מה ישנה בכל עמין דעלמה, דלא אבא אחי, דעה קודשה בריחו גזר גזרה והתעבין, ואחר אי הוא עתה למצרים, נכתיבו במצרים, כתיב, וכתיב עברתי בארץ מצרים, אני השם. אלא בגין דמלכה עבר, אתל הפקה למטרוניתה, דאבת המל, בגין יקרה דמטרוניתה, ואתה, ועדה וקודשה בריחו בעי בקרה, ואתה לגבה לה כמעלה, ומאב לה ידע, וזקפה לה, כמעט עצמין קודשה בריחו מהעבד, בסוף גלותה, באדום. אמר בי עושה יחיד, בגין המטרונית אהבה, הבגלותה דבבי מטרוניתה תמן הבת, המי לא אהבה כך, המנהליה תננן, וחטאה גרם, ונתנו נשים נחריות, והיינו בנתקה יפה קדישה ברשותה אחרה, וכן כך התעבידו מנהון נסין, ועטוואן, התחזה למבט נאו, מדה לאהבה אחי בגלותה דמסיים, יכולו אהבו שבטי יא, בני ישראל עלו, בני ישראל נפקו בגלותה דאדום באי קודשה בריחותיה קרה בעלמה ומתאירו לה קמה למטרוניתה ונערה לה מאפרה ואי למען דירת המן כמה בשעתה דיימה נערי מאפר קומי שבירושלים פתיחים עושרי צווארך מנו מלכה ועמד יקום כמה תחזה מה קריתי ואילך שובה בדרך ליבו וכתיבתי דרך אב ראיתי ואיר פאר ואנחי ואשלם נחומים לו ולאב אליו ואילך שובה פגדי חייבין עבדין קומדי עבדין מזנון נזן באוחד את ביו חרנין עבדין ביוואת רעה לבען צייתן ומשעת עדי עטבין דתבים בתיובתם ונתן רוחת טבע דתיובתם
האסוואסה זה מנה לקבליו אשתאי זה זקנאי על חיה אמר קרא על מתיה אמר קרא דה הרשע דקרא עליו אי הוא שפה ושפה עליו אי הוא רשע רשע דקרא אך זה על חיה ושפה אך זה על מתיה אלא קרא אמר בעוד ברנש הוא בחיות ואחי הוא בהלך שובה בדרך דיבו בגין יצר הרע ובתקי ותקה בהדה עזיר שובה ולבא אלה אתה בא בתיובתה אתה דמרן בתיובתה סלקי נבילו צדיקים גמורים איך זה נמקם תמן בגין כך כבנתה בתיובתה כשאביך הוא מקבל את זה ודאי מיד תנן הנת מנה בעלמה דקה מקמה תשובה וכל הקודשה בריך הוא מקבל ודאי ואיתה בתיובתה אז דמן הקובלה אורח חיים פגע דפגים הדפגים כל התקן כל התחדר התקונה זה אפילו במה זה ידבא או מאה קודשה בריך הוא מקבל הכתיב היה לנאום השם אם יהיה כל יהו הכתיב כתבו את האיש הזה ערבי ותרדתה בתיובתה כתיב ובני יכוליה אסיר בנו מכאן תתשובה מטבר כמה גזרין ודינין כמה ששל אין תפרזלה ולדמד דקיים העם כמה תיובתה על דה כתיב יצאו בו בפגר אנשים הפושעים בי שפשעו בי לא כתיב אלא פושעים דלה הבענה תבל לתנחמה על מה דעמדו אבל כבד לתנחמו המקבל מול קודשה בריחו בגין כך ברנש דה פרגר דה פשע בי ופגים בהתרד דלה הצטריך וטעם לקמם מקבל לה וחס עלה דה קודשה בריחו מלא רחמין איהו והתמלא רחמין על כל עובדוי כמה דה תמר ורחמה בכל מעשר אפילו על בעירה ועופה בטור רחמוי יאללה יום הטור רחמוי כושקל לבני נשע דה דים שאתה מודיע נשב בלחן למראיון תרחמוי מטור עליו ושרן עליו ועל דה אמר דוד רחמך רבים השם כמשפטך חייני יהיה לך ימים מטור רחמוי כושקל על זכאין אלא מן ביאס ועשה הנה מראה כאבין מן הנה מראה כאבין הנה נון חייבין הנה בען הסבטה תרחמי לקודשה בריחו עליו דליון שביקיל מיני והוא דלה הסתדק מיני הוא והתיבו נקבלה כד מקרב קודשה בריחו ובינה מקרב כד דחה בזמנה דחה בשתה דחה ימינה מקרב מסרד הדחה סרדה מקרב קודשה בריחו לשביקה חמוי מיני הוא ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. את יעקב איש וביתו באו ראובן שמעון לוי ויהודה. אתם יודעים, כבר בברית בין הבתרים אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. ועבדו ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד ודן אנוכי, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אברהם אבינו קיבל את הדברים, אמר לו, אני מסכים. איך זה? עכשיו הקדוש ברוך הוא קורא ברית עם אברהם, ואומר לו, תשמע, בניך בניי, אתה בני אהובי, כל זרעך, הם יהיו הבנים שלי אהוביי. להם אני אתן את התורה, הכל להם. והנה, הקדוש ברוך הוא, יש, כשקורטים ברית, צריך שיהיה, נותנים מתנות אחד לשני. בא פה הקדוש ברוך הוא, יש אש עוברת בין הגזרים, ואומרים לאברהם אבינו, תשמע, המתנה שלך, בניך, 400 שנה עבודת פרך. ועבדו ועינו אותם, אבל אחר כך יקבלו פרס. יצאו ברכוש גדול, יקבלו הרבה כסף, הרבה זהב. זה לא מובן. איזה אבא יסכים שהבן שלו יקבל מכות נמרצות? ועינויים קשים שאי אפשר לסבול אותם בשביל שאחר כך
ייתנו לו הרבה דולרים. מיליון דולר. 10 מיליון. מיליארד דולר. מי יסכים? אל תעשה איסורים ובעיות וצרות. ומחלות. ולא תביא כסף. טוב פת חריבה ושלווה בה. אברהם אבינו אומר, אני מסכים. בסדר. ועוד מה, זה ברית, קורטים ברית. זה מתנה? ואברהם אבינו רחמן. מלא רחמים, אתה לא יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. עזוב אותם. מה קרה פה? ידע הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, תשמע חביבי, אתה רוצה שנחרות ברית? הרכוש הכי גדול בעולם זה התורה. צריכים בניך לקבל את התורה. בשביל לקבל את התורה, צריכים להיות ראויים, כלים, שיוכלו לקבל את התורה. כלים שראויים לקבל את התורה. בשביל להיות כלים, נשמות, שיכולים לקבל את התורה, צריכים לסבול איסורים. אם רוצים לחיות, הלא אין חיים, אין התורה. רוצים לחיות, צריך למות בשביל לחיות. כמו שכתוב, רבותינו אמרו, מי שירצה לחיות, ימית את עצמו. מי שרוצה למות, יחיה. אם אתה רוצה למות, יחיה, יהנה. בכל לבני העולם הזה, הוא ממית את הנשמה שלו. אבל מי שרוצה לחיות, חיים ארוכים, חיי נצע, הוא צריך להמית את עצמו בעולה של תורה, יחיה חיים טובים. כלומר, בשישה מישראל יהיו כלים ראויים לקבל את התורה, צריכים לקבל קצת איסורים. להיכנס לכור הברזל במצרים, להשתעבד עבודת פרך, כדי שיהיו כלים שהכרחים ייצאו ברכוש גדול. זה לא כסף וזהב, זה שטויות והבלים. הרכוש הרוחני זה קבלת התורה על הר סיני, שזה צריכים להשתעבד במצרים. זה כמו שלוקחים אבא, יש הבן שלו חולה, יש לו הרבה לכלוך, יש לו זיהום, בכל הגוף, בפנים. הרופא אומר, זה אין, ימות. אם רוצים לנקות את הזיהום, חייבים להכניס אותו לשולחן הניתוחים, לחתוך ולנקות דבר דבר בפנים, לתת אנטיביוטיק חזק בפנים, מבחוץ, לנתח בקיצור חתיכות, לנקות, ואז יהיה כלי שיוכל לחיות, אם לא כלי ימות. מה אבא יגיד? לא, אל תנתח אותו, אל תיגע בו, אל תעשה לו. זה אבא חמור. אף אבא לא יגיד דבר כזה, כל אבא יגיד תעשה, תחתוך, העיקר שהבן הזה יחיה. זה עשה אברהם אבינו. אמר תחתוך, תעשה הכל, תן איסורים, העיקר נקבל את התורה. סוף דבר! מה? נקבל את התורה, תפדל. תעשה. זה מסכימים. זה עשה אברהם אבינו. זה כור הברזל במצרים. מה הסוד של זה? אתם יודעים, שאדם הראשון, אחרי שהוא חטא בעץ הדעת טוב ורע, הגמרא אומרת שפרש מאשתו, היה חסיד גדול, פרש מאשתו 130 שנה. באותם 130 שנה, היה מוליד שדין ומזיקין רוחות. מה פירוש? היה לו נשמות קדושות, אבל כיוון שלא היה אישה, אשקה אותם הקליפות, עשית כאחרה, והם נהפכו להיות מזיקים, בלבושים של מזיקים, והם הולכים בכל מקום ועושים צרות גדולות. מאוד מאוד. ואז, בשביל לתקן את אותם הניצוצות של אדם הראשון שהיה ב-130 שנה, צריך לבוא בגלגולים. כל אותם הניצוצות הקדושות באו בדור המבול. באו בדור אנוש. דור המבול, דור סדום, דור הפלגה. סימניך אמסה. אדום, סליחה, אנוש, מבול, סדום, הפלגה. קודם כל באו בדור אנוש. חטאו, שברכו, איבד אותה מן העולם. באו אחר כך בחזרה בדור המבול.
והיה רשם כי רבה ראת האדם בארץ, האדם הידוע זה האדם הראשון, אלה התוצאות שלו, מחר אותם מן העולם. באו עוד בעם בדור סדום, גם הם היו רעים וחטאים כשהוא שרף אותם. באו עוד בעם בדור הפלגה, כשברוך הוא בלבל את לשונם, הפריד אותם, זרק אותם. אחר כך באו בדור מצרים. אלה הנשמות, מצרים התחילו להיראות בהם בחינת הזהב. אלה אותם הנצצות, משה הוא כבר התיקון הגדול של שהוא בא אחר כך בסוד התיקון בתור שט. ומשה, זה ראשי תיבות, משה שט הבל, הוא היה המנהיג של כולם אחרי התיקון שלהם, והוא יוציא אותם מכור הברזל מצרים, יזכך אותם שם את הנשמות, ואז יהיו רואים לקבל את התורה. כל אלה הנשמות הללו. זה העבודה שלנו. אבל עדיין לא נהיה בירור גדול. אם היה כל התיקון נעשה כמו שצריך, היה כבר בא משיח, היינו גומרים. כמו כתוב אצל משה רבנו, וירא השם אליו בלבת אש. רבותינו אמרו, משה הוא סוד המתקן הגדול. כי הוא משה, הוא שט, הוא הבל. בן אדם הראשון, בלבט, במשה, יש לנו אותיות משה. מה חסר לו בשביל שיהיה שט, טף? בשביל הבל, חסר, ה' ולמד. הבל, ב' ולמד. אז הנה בלבט אש. בלבט זה הטף והבל. בשביל להסיף על משה, יהיה הבל, שט, ומשה. בלבת אש. העיקר, שכל אלה הגלגולים הללו, הם באו לתקן, שזה עם ישראל במעשה, בפרך. הם עבדו 130 שנה, עבודה קשה בחומר ובבינים, בכל עבודה בשדה, זה הם עבדו בפרך 130 שנה. הם היו במצרים מרדו שנה. יוסף הצדיק היה מלך 80 שנה. תוריד מ-210 80 של יוסף הצדיק, יישאר 130 שנה. 130 שנה עבדו בפרך, עבודה, בחומר ובלבינים, זה מפרשת השבוע הזה. מת יוסף, התחילו לעבוד עבודת פרך 130 שנה. למה? כנגד 130 שנה שפרש אדם הראשון מאשתו, והיה החטא הזה. לכן זה 130 שנה. היו צריכים עם ישראל באמת בשביל לעשות טוב 400 שנה, כמו שאמר כשמחו לאברהם, לעבוד פרך. אבל לא היה הדבר הזה 400 שנה. לכן, כל שנה, כשמגיע הפרשיות הללו, יש בחזרה מתנוצץ אותו אור תיקונים של אותם הזמנים, ועם ישראל עכשיו, כל שנה בפרשות הללו, עוד פעם חוזרים לתקן ולברר את אותם הניצוצות. זה מעשה מה שעושים עכשיו בשבועות הללו. אבל היום מי יכול לסבול יסורים? רבנו ארי אומר שאדם יצום בשובבים, אדם יצום 40 יום, יצום 84 יום, יש בזה תיקון גדול גדול. מי יכול היום לצום? היום אנשים, הדורות חדשים, אדם תגיד לו לצום הצום הזה, יכול לשווה לנו להיפגע. אסור לצום. אפילו יום אחד, כבר, שאנחנו עושים פה, פה עושים, כל יום חמישי, כל שבוע ושבוע, צום ותיקון והכל. תיקון שבבים, כמו שאתם רואים, יש מודעות ברחוב. אבל גם לצום היום הזה, הרבה אנשים חולים. קשה להם. קשה לצום אפילו יום אחד. אדם צריך בכל זאת להתאמץ. אם זה מזיק לבריאות שלו, אסור לעצום שום הופעה. אבל יש זוהר הקדוש, הוא אומר מה לעשות. יש זוהר. מה לעשות? אומר הזוהר הקדוש, בפרשת בראשית דף כ"ז, אומר, וימררו את חייהם בעבודה הקשה, בחומר, ובלבינים
ובכל עבודה בשדה את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. אומר הזוהר הקדוש, עבודה קשה בחומר זה קל וחומר, זה לימוד תורה בקל וחומר. בלבינים זה ליבון הלכה. בכל עבודה בשדה זה ברייתות, הברייתות זה ברה, זה בחוץ. את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך זה פרחה, תקו. זה מה שאומר הזוהר. מה הוא רוצה לומר בשמעון ברוך? הוא רוצה לומר, תשמע, הדורות קשה להם לצום, קשה להם פיזית לעבור את זה בגוף שלהם. יש חומר ולבינים ועבודה קשה בתורה. תתייגע בתורה, קל וחומר, ליבון הלכה, תלמד תורה בחשק, בהתמדה, תתקן. התורה, כשיש תורה לא צריך שום דבר אחר. התורה מתקנת את הכל. זה אומר רבי שמעון בר יוחאי. דרך קלה. גם תזכה לדעת כל התורה, גם אתה לומד תורה, גם אתה מתקן, גם לא צריך תשומות ותעניות. תאכל, תשתה, אבל תלמד כל הזמן תורה. זכית. גם לא כל הזמן. אתה צריך לעבוד, להביא פרנסה, תעבוד. אבל יש לך זמן, תלמד. הלימוד, היית לומד שעה, תלמד שעתיים. היית לומד דף, תלמד צווי דופים. שני דפים. זה מתקן את הכל. כך אומר הזוהר. רבנו הארי, גם הוא היה תורח בלימוד התורה, לגרש את הקליפה. אתם יודעים, יש מסביב התורה, כיוון שיש קליפות, סיטרא אחרא, הם מסתובבים מסביב הקדושה. כל הזמן הם רוצים לנק. למה יש קושיות? אדם לא מבין מה שכתוב. כי סיטרא אחרא מדבקת. בשביל להבין, צריך לשבר את הקליפות. אתה רוצה לאכול את הפרי, אתה צריך לשבור את הקליפה, לאכול פרי. אתה רוצה לאכול רוחני, צריך לשבר את הקליפה מסביב. ואת תאכל טוב. תאכל תורה אמת. תורה טובה. אתה יודע שאתה מתקן. זה דבר אחד. גם תדעו עוד דבר גדול, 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 מאוד, מאוד, מאוד. יש תשובת המשקל. כל עבר שאדם חטא בו, צריך לתקן כנגדו. משל, אדם חטא בפיו לשון הרע, ילמד תורה כל הזמן. תח, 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 חזק, חזק, ללמוד, ללמוד. הלשון הזה שהייתה מדברת גדולות, עכשיו תדבר בתורה. אוזניים שבעו לשון הרע, שמעו דברי תורה. עיניים הסתכלו במקומות אסורים, הסתכלו במקומות טובים, וכן הלאה. יש, אבל כל חטא כזה הוא פוגם באותו עבר שכנגדו. פגם בידיים, בידיים. בעיניים, בעיניים. בפה, יש תיקון בפה. בלשון, יש תיקון בלשון. יש דבר אחד שצריך לדעת אותו. זה החטא הידוע הזה שאנחנו מדברים עליו. זה פוגם בכל רמח איברים ושסה גידים. זה לא פוגם באזניים, בידיים, ברגליים, לא, לא, לא. זה תמצית כל הבריאה כולה, כל הגוף כולו. זה כוח של כל הגוף. וזה כל האדם. לכן זה פוגם ברמח איברים ושסה גידים. מה מתקן רמח איברים ושסה גידים? אין למעלה מזה, זה התורה הקדושה. היא, יש בה רמח, מצוות עשה, עשה שהמצוות לא תעשה. כל דיבור שאדם דובד בתורה, הוא כלול מכל התורה כולה. הוא כלול מכל גוף האדם. מכל רמח איברים ושסה גידים. בפרט כשהוא הוציא את זה בשפתיו, בתחיל אורחים הוא. והוא לומד טוב, הוא מתקן את הכל. לכן אין גדול כמו לימוד התורה. זה המתקן הגדול ביותר בעולם. זה צריך לעבוד על זה. ועכשיו, ימי השובבים הללו, ואלה שמול בני ישראל הבאים מצרימה, בשביל זה המשראל ירד לגלות. עם השכינה הקדושה. בשביל לתקן, לעבוד שם בפרך,
וזה כל הגלויות האלה והצרות והיסורים שאנחנו סוברים, זה בשביל לברר את הניצוצות, לתקן אותם. כשיגמרו כולם להתברר, בא המשיח. ואז אין לו יותר בעיות. לכן צריכים כל אדם ייתן כוח, ואז בא המשיח. זה צריך לתקן את זה. שזה מצרים, זה כל שורש הגלויות היו במצרים. ואלה שמות בני ישראל הבאים, רבותינו אמרו, באים זה ראשי תיבות, בבל, אדום, יוון, מדי. זה כל הגלויות באו למצרים. גם כשעולים, כל הגלויות יצאו, עלו ממצרים. עכשיו אנחנו כבר בגלות האחרונה, זה גלות אדום, שהיא מגבילה עם גלות ישמעאל, ותכף אוטוטו גומרים את כל הגלות הזאת. והכל תלוי בנו עכשיו, אם אנחנו מתקנים טוב את הכל, אז בא מיד הגאולה. לכן צריך חזק, חזק ונתחזק. בימים הללו, כל אדם ילמד כמה שיותר. גם יקרא כל יום תהילים, גם דבר גדול. זה מתקן הרבה. השתדל לשמור את עצמו במחשבות טובות. ללמוד תורה, להשתדל לעשות תשובה שיעיד עליו בורא עולם שלא יחזור לסבולו. אין צדיק יעשה טוב ולא יחטא. הכל תלוי בנו. עכשיו נראה מה יגיד לנו הזוהר. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אינון רתיחין ומשריין אליין דנאטו עם יעקב בעדה שכינתה בגלותה דמוסריים. תדעו לכם, תראה, אומר הזוהר פה דבר נורא והיום. אומר שמות בני ישראל, יש בני ישראל העליונים, יש בני ישראל התחתונים. עם ישראל למטה במצרים, אבל עכשיו יורדים כיתות כיתות של מלאכים ואבות העולם. והקדוש ברוך הוא והשכינה כולם מלווים את עם ישראל לגלות הקשה במצרים. כולם. אומר הזוהר, רתיחין ומשריין אלאין דנחתו עם יעקב בהדי שכינתה, עם השכינה, בגלותה במצרים. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה רואה, אני יורד איתך ואנוכי עלך גם עלו, אני גם יעלה איתך. לא תפחד יעקב. זה צריך לעבור את הניסיון הזה, את הזיכוך הזה, ואז נצא ברכוש גדול. אומר, ויקום מלך חדש. עכשיו, בשביל צריך משהו, הפרעה היה כפוף ליוסף. מלך חדש, חדש ממש עבה. זה רבי חייא אומר, מת הפרעה הקודם, ובא חדש, וזה לא הכיר את יוסף. ויוסף אמר, דה, הבא מחדש גזירין, זה לא חדש. זה לא חידש מלכה אחרה מקדמה דינה. שלא ידע את יוסף, כלא הוטיב ודה עבד יוסף, ועד המצרים נכתיב, ויהיה ביוסף את כל הכסף בית הפרעה. עשה את מצרים מדינה עשירה בעולם. וקיים לו און בשני כפנה, קיים אותם בשני הרעב. חולאה אלו דחיר, ועבד גרמן, דה לא ידע ב... בוא נראה. רבי אלעזר, ורבי אבא, ורבי יוסי, אבו עזלה, וטבריה, לציפורי. עד אבו עזלה פגע ברוחת יהודיים, פתח ואמר מסע מצרים, כל הפרנויות והמעשים שהיו על המצרים, הנה השם רוכב על האבקל, הוא בא מצרים, כשהוא בא בכבודו, הוא בעצמו למצרים, הוציא אותם ממצרים. ונעו אלה למצרים מפניו, תחזקו מלכין דעלמה, וכל העמין דעלמה, לא חשיבי כלום כמה קודשא בריחו. בטח, מי יכול להיות חשוב לפני השם יתברך? כל המלכים שבעולם, כולם מי הם? ברגע אחד כשברוך הוא מאבד את כולם מן העולם, ברגע! לא חשיבים לפני השם יתברך, הבל המה, עפר! לא רק לפני השם יתברך, הם לא חשבים ליד נשמה של יהודי, כולם לא שווים כלום. הם בהמות ליד עם ישראל. כל אומות העולם, כל המלכים, לפני הקדוש ברוך הוא, תכתיב בדניאל, כל דיירי הרעה
אלה חשיבים. כל יושבי הארץ ככלום חשובים. וכמצביה עביד בחיל שמיה. כרצונו, עושה הקדוש ברוך הוא, בכל צבע השמיים. בצבע השמיים, לא פה. פה אלה. כשהקדוש ברוך הוא רוצה להאבד, הוא שם רק שם אותם פה, בשביל הניסיון שלנו. שאנחנו נלך בדרך השם. הקדוש ברוך הוא חייב להביא את הסתרה האחרה הזאת לפה. שיהיה לנו לבחור טובה. אם לא כן, מה אדם מקבל שכר? יש מלאכים מספיק בעולם. צריך יהיה לו. קל לי, ויהיה קדושה, ואדם נראה איפה הוא ילך. ואחר במצרים הלא גד יכול לנון גבורן ודרה אמר במעגלי קודשה בריחו במצרים. יש פה גילדה כל כך הרבה גבורות. זרוע. רוממה. מה כתיב? 10 מכות טבעה עליהם. הנה אשר רוכב על אבקל ובא מצרים. מה שאלה בכל עמין דעלמא דלא אהבה אחי. דעקוד שבריך הוא גזר גזרה והתעביד. ואחרי האי הוא עתד הכתיב ובא מצרים וכתיב ועברתי בארץ מצרים. אני השם! למה כשהוא צריך לבוא? הלא הוא יכול להגיד מילה והכל מסתדר. כמו בכל המקומות. כשברוך הוא אומר ילך, ילך. תחרב, תחרב. תקום, תקום. מה קרה? הוא צריך לבוא לארץ מצרים? בשביל להושיע את עם ישראל? אלא בגיד למלכה הבאתי להפקה למטרוניתה. אומר המלך לא בא בשביל עם ישראל. המלכה שם השכינה. כבוד! עושה לה. להפקה למטרוניתה. דאהבת המן. היא באה עם עם ישראל בגלות. בגין יקרה. למטרוניתה. הבאתי. שכבוד השכינה. ועל דאהבה קודשא בריך הוא בעי ביקרה. ואתה לגבה להוקמה לה, ומאב לידע, וזקפה לה. מה כשבחו לכבוד השכינה? להקים אותה, וצעדה, לזקוף אותה. לזמין, כמה, תשמעו טוב טוב מה אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון. כמה דזמין קודשא בריך הוא לעשות בסוף גלותא דדום בזמננו אנחנו. יבוא הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו יקים את השכינה מעפרה. בבגדד, בבבל, עם ישראל הלך לגלות בבל, אחרי חורבן בית ראשון. הקדוש ברוך הוא בא, בא עזרא, אמר להם תעלו, עלו. נקודה, שבחור הוריד אותם עד התהום, העלה אותנו. ככה היה. כל הגלויות. אבל עכשיו, אומר הזוהר, יהיה כמו במצרים. כמו במצרים כשבחור ירד, גם פה כשבחור ירד. אמר רבי יוסי, יחיד בגין את המטרונית האהבה, אבל גלותה דבבל, מטרונית אתה מלבת? גם בגלותה דבבל הייתה שם השכינה? אמר לו, אהבה כך? אמר לי, תננה דחתה גרם, ולאתם נשים נוכריות, והיינו ברדקי, אמר קדישה ברשותה אחרה. זהו זה. החד גרם. לקחו נשים נוכריות, בקודש היה בסתרה אחרה. ובגין כך התעבדו מנהון ניסין ועטווה נתחזר מבדיו. מדילה אהבה הכי בגלותה דמצרים. תקלו אהבו שבטי יא, בני ישראל עלו, בני ישראל נפקו צדיקים. עכשיו, אבל מה יהיה עכשיו בדור הזה? בדור אדום, עכשיו עם ישראל הם כל כך טובים שאין להם, כולם שומרים ברית קודש, צדיקים וחסידים, ירד הכשברו בעצמו, השכינה בגלות, אז הוא יבוא, אבל אולי יגיד לנו כמו אדום. בוא נראה מה אומר הזוהר. בגלות האדם באי קודשא בריך הוא יקרא בעלמא מתי הוא להקמה למטרונית על נערה לה מאפרה. אומר הזוהר, בגלות הזאת האחרונה, נכון שיש הרבה צרות בעם ישראל, יש חטאים, עוונות. גם זה יש טומאה גדולה. יש. מה יעשה? זה כמו שבטי יד, כולם טהורים וקדושים, הלוואי שנזכה. אבל אומר, הקדוש ברוך הוא רוצה להתכבד בעולם. להקים את השכינה נערה לה מעברה. הקדוש ברוך הוא לא יסתכל בכלל על זה. כמו שיש אדם, יש לו איזה
אמרו לו, יש קלה אין כמותה בעולם. והיא נמצאת, אבל בשביל להשיג אותה, צריך לעבור שוק של... יש בתינופת גדול. ריח הרבה הרבה לא טוב. ואי אפשר לסבול את הריח הזה. אבל אין מה לעשות. אם אתה רוצה, היא שם נמצאת מאחורי זה. בפנים. לך תיקח. השושנה היפה היא בין הקוצים. הוא בשביל אהבתו אותה יעשה את הכל והוא ילך ולא ימעניין אותו שום דבר בשבילה. זה ככה יהיה עכשיו. אפילו שיש בעיות, בלגנים, כשמחו אוהב אותנו מאוד מאוד, רוצה להתקבל בעולם. הוא יבוא בעצמו להקמה שכינתה מאפלה בכבודו בעצמו. כמו שאמרנו, הזוהר הקדוש אמר במקום אחר, נפלה לא תוסיף קום בתפילת ישראל מעצמה, אלא הקדוש ברוך הוא יבוא והוא יקים אותה. תראה שהוא אומר, לנערה למעפרה. אומר, תראה מה אומר הזוהר. וואי, ומדי, אתה מנקה מה בשעתה דיימת, את נערי מעפרה קום משבי ירושלים. פתיחים מוסרי צבריך. מנו מלכה ועמה יקום קמה. אוי למי שיהיה פה מאומות העולם, מי שיתחיל עם עם ישראל, מי שיכנס לפה, פלסטין, עזה, בזה, אוי להם. מה יהיה? אומר הקדוש ברוך הוא, יגיד לירושלים, תנערי! מהעפר קומי, ראיתם תרנגולת? יש לה עפר, איך היא מקמה? מתנערת, כל הלכלוך, הכל מתנער. אומר ככה הקדוש ברוך הוא, ייקח את ירושלים, יגיד את תנערי. היא תעשה... ניעור אחד, יש רעידת אדמה גדול. כל אויבי ישראל בפנים, בניעור אחד, מתנערת, ואז היא בולעת את כולם בפנים לתומד רבה, והכל נקי. אין, כולם מעיפים אותם. זה לא אני אומר, זה זוהר. אומר לה, אוי לא! למי שיהיה פה. מאומות העולם הכוונה. מנער אותה מן העולם. לא צריך תותחים, לא צריך כל מיני פגזים, כל מיני בעיות, אטומים, לא לפחד. כשברוך הוא אומר לה, התנערי ומתנערת, וכל מי שצריך להיכנס בפנים נכנס והולך, אמרנו, נאבד. ברגע אחת, הוא מנהיג של העולם. אבל... אם רוצים אנחנו למהר את הדברים שיהיה מיד, צריך דבר אחד, לחזור בתשובה שלמה. זה עכשיו שובבים לעשות תשובה שלמה. תראו, הכל מסתדר. תחזה. מה כתיב, הילך שובה בדרך ליבו, וכתיב בתחי דרכיו ראיתי, והרפאהו והנחהו והשלם נחומים לו ולאו אליו. אומר. הוא אומר, כשראיתי שהוא חזר בתשובה, אני ארפא אותו. אפילו שנגזר עליו גזרות קשות, של איסורים, של בעיות, של צרות, בגלל שהוא הלך שובב. שובבים. אבל, תדע לו, אם הוא חוזר בתשובה, אני אשלם נחומים, והכל יהיה בסדר. אבל גבדי חייבין, עבדין קומדי עבדין, בזדון! דאזין באוחד ביו. אפילו שהרשעים עושים כל מה שעושים, והולכים בדרך ליבם הרע, והחרנין עבדין ביהו התראה. אומרים להם, תשמעו, אסור לעשות את זה. ולבעל צייטלון, לא רוצים לשמוע, לחכמים, לתורה. בכל זאת, בשעתה דתאבין בתי ובתה, ונעתי נוחתה ועדתי ובתה. בשעה שחוזרים בתשובה, ואלה שלוקחים דרך הטובה, האסואפה זמינה לקובליו. יש רפואה. רבנו ארי נתן רפואה. והרפואה היא מאוד קלה. נגיד חטאתי, עוויתי, פשעתי. לחזור בתשובה שלמה, אבל בתנאי. לא לחזור עוד הפעם. קודם כל לעזוב את הרע. לא לעשות רע. רק טוב. וזה לא קשה.
מה יש בזה אדם כל יום קם? שמח. הולך, מברך על כל מה שהוא אוכל. קם בבוקר, מודה אני לפניך, המלך חי וקיים. החזרת בי נשמתי. לא צריך להודות הקדוש ברוך הוא. מתיר אסורים, פוקח עברי, זוקף כפופי. לא מתנה גדולה. אני מברך להשם את מלך. אחר כך הולך בבוקר למקווה. הולך להודות הקדוש ברוך הוא. מודה לו, מתפלל, מבקש בקשות. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, בוא תדבר איתי. מה אתה רוצה תקבל? מה אתה דואג? אחר כך אומר לו, תאכל פת שחרית, מצלת מהרבה דברים. אחר כך תלמד דף היומי. שמעת, צריך פרנסה? לך לעבודה. תעבוד. ביושר ואמונה. תבחר לך עבודה, תעבוד קצת. הרווחת יומית, אל תדאג מחר מה יהיה. היום יש לך, תחזור לבית. כמה אשתך ביקשה ממך היום? על פייה? 2,000 שקל? 1,000 שקל? עשית את זה. אתה יוצא בבוקר, תגיד לה, כמה צריך היום? איך היום צריך 1,000 שקל? טוב. אתה הולך לעבוד. ככה אז היה היום, עובדים על חודשית. זמן אבותינו, מי היה עובד על חודשית? דורות קודמים. יומית! ברוך השם יום יום, יעמוס לנו. אתה יוצא בבוקר, מתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לו פרנסתו מידו הרחבה והמלאה. נתן לו, הולך. אשתו אומרת לו, בעלי היום צריך, אין לי אם אתה יכול, השם יעזור, תתן לך ברכה. ואז הוא מתפלל, אדם קשור להשם יתברך. הולך בדרך, בא לו ביזנס הזה, ביזנס הזה. או שהוא, כל אחד לפי עבודתו. אומר לו, תשמע, מה אתה צריך? אומר לו, אני רוצה שתבנה לי את הקיר הזה, תעשה לי טיעה. אומר, אני לא יודע, אני צריך היום 1,000 שקל, אתה יכול לספק לי את זה? אומר, תעשה לי את זה ואת זה ואת זה, תן לך 1,000 שקל. טוב, בסדר את זה, עד 2:00 PM, השם עשה לו מהר מהר. סדר את הכל, 2:00 חוזר לבית. סופר לי אשתו 1,000. אומר לה, 100 שקל, מעשר לנהר שלום. נשאר 900 שקל, הנה. זה שלך. תעשי מה צריך, הוא מתרחץ, אוכל ארוחת צהריים, מדבר עם אשתו, מסנח. הכל גמר ב4? גמר. כמה שעות זה? אחר כך הולך ללמוד. עד 7:00 בערב, 7:00 חוזר, אוכל ארוחת ערב, מדבר עם אשתו, מה צריכה, מה זה. עושה איתה איזה סיבוב, חוזר, לומד קצת, אומר קריאת שמע על המיטה, יושן. קם ב4:00 בבוקר. מה קשה? למה זה לא טוב? למה זה לא שמח? זה הכי שמח בעולם. ואז האדם ככה הולך, יש לו סיומי מסכת, יש לו לימודים, יש לו חגים, יש לו שבתות, יש לו שמחות. בא, כל דבר בזמנו. אבל תארו לכם, הוא הולך שובב. כל החיים שלו מתהפכים. מפה תובעים אותו. פה צרות כאלה, מפה אין לו אמונה, אין לו פרנסה. גם אני לא אומר לכם, יש זמנים קשים, אבל כשאדם דבק במטרה, שום דבר לא קשה. את הרוחני יש לו, זה א' כל, הרוויח. מה יכול אחר כך להיות? הלא מה שמגיע לבן אדם הוא יקבל. אני לא אומר לבן אדם שילך יישב כל היום ללמוד, שילך לעבוד, הביא פרנסה, לא אומר לו. אבל... הכל בדרך השם, הכל בנחת, בשמחה. זה עוד קצת מחשבה והכל מסתדר יפה יפה. וזה אמת לאמיתה. זה אמת. לא לתת ליצר הרע לאכול. צריך להתגבר עליו. להתגבר, והזמן הזה עכשיו, הימים הללו. בשום אופן ופנים, לא להיכנע ליצר הרע. בשום אופן בעולם. ללכת חזק. ועכשיו זה הזמן. לתקן. קודם כל, אדם סור מרע. צריך להתחתן, וילדים. זה סור מרע. זה טוב. הכל בקדושה, בטהרה, בנחת, בשמחה. אשרה ואשר חלקו. כמה הוא צריך להיות שמח, האדם הזה. ואז סור מרע, הכל מתקן לבד. אתם יודעים שיש שני...
העוונות הגדולים, הכל תלוי בפה של אדם. כל עמל אדם בפיו. אלה שמות בני ישראל. אלה זה אבק לשון הרע. כל השמות של בני ישראל צריכים להיזהר מאוד מאלה. מאבק לשון הרע. מאוד מאוד. לשון הרע זה, אם אתה רוצה לדעת את האדם, מי הוא, תראה מה הוא מוציא מהפה שלו. תדע מה הוא. אם הוא מתמא את הפה שלו, מתנף אותו, דע לך, זה אדם פגום. זה אדם חוטא. דע מה. יש ברית הלשון ויש ברית המעור. אם אדם פוגע בברית העליון, גם פגום בברית התחתון. אחד קשור בשני. אם זה הפקר, גם השני הפקר. זה כלל. כמו שאומר רבי יוסף חיים, הבית והעלייה. יש בית, קומה ראשונה, יש בית, קומה שנייה. הגמרא אומרת, כאשר היו שופך מים בזה בקומה שנייה, על הרצפה שלו לנקות, אז לאומזקין את התאה. מי מתקן? הגמרא אומרת, עליון מתקן. הוא, הקרקע שלו לא בסדר. שופך מים, הולך מזיק למעלה. העליון מתקן. זה אותו דבר. יש הבית והעלייה, זה הלשון העליון. הלשון, למעלה. הכל תלוי בלשון. הכל שם. כל עמל אדם לפיו. מי מתקן את הכל? זה הלשון. אדם יסגור את הפה, זכה, עין לא ראתה אלוהים זולת חיי עשה למחכנו. הכל תלוי בפה. זה אחד הדברים הגדולים, הגדולים של האדם, לסתום את הפה שלו. זה דבר גדול מאוד. קרפס. כלל ראשון, פה סגור. זה אבי אבות הקדושה. לסגור את הפה. לא ייתן עצר הרע, תצחק עליו. אין. דבר גדול. לכן צריך זה הדבר הראשון. הנה. אשתה, תסתכלה. היא הרחיה, אמר קרא על מתיה, אמר קרא על הרשע נקרא, להביאו שפה ושפה להביאו רשע, שנקרא על זה הרחיה, והרפאהו. סופח זה על מתיה. והשלם נחומים לא ולאבלה, אז מה מתים או חיים? אלא קרא אמר בעוד ברנס יהיו בחייו, ואחיו ואילך שובה בדרך לבו, בגין יצר רע דבית עקיף יתקוף בה, יחשיד אותו, על דה עזיל שובב, ולבא אלה אתה מה בתיובתה, אתה דמריון תיובתה סלקין, אפילו צדיקים גבורים להחלין למקם, תאמן, ובגין כך כיוון דתה בתיובתה, קודש אביך הוא מקבל לוודאי מיד, תננה, נתמידה בעלמה, תקיים הקמי תשובה, כל הקודש הבריך הוא מקבל. ודאי, ואיתה בתיובתה, ההזדמן לחובלי אור החיים. ואגב, זה פגים, אתם פגים, כל הייתה כאן. תראה מה זה, מפתח לו. וכל הייתה דר על תיקונה. והקודש הבריך הוא, דעה אפילו במד דעית באומאה. בשבועה, לעשות רע, אם חוזר בתשובה, קודש הבריך הוא מקבל. תכתיב, חיין הנה שירים השם, אם יהיה קוניה, תכתיב, כתבו את האיש הזה עררי. את קוניהו כתבו אותו עררי. היום למדנו את זה בבוקר בתנך. אנחנו הגענו לפה. הוא בתר דתה בתיובתה כתיב, ובני יחוניה עשיר, מכאן לתשובה מתבר כמה גזירים ודינים, כמה ששאלים תפרזלה, ולתמן דקיימה כמה לתיובתה. אין דבר שעומד לפני התשובה. אין בעולם. ועכשיו, השנה הזאת, אפשר, אדם עושה תשובה, יש לה ערך גם שנה מעוברת. וגם שנת השמיטה, יש לה ערך פי כמה וכמה וכמה וכמה. לכן אדם לא יעצל. יצר הרע ימצא לו כל הדרכים, ולא יחכה היום, מרגע זה, להגיד קריאת שמע על המיטה טוב טוב. אחד התיקונים הגדולים, הגדולים, הגדולים ביותר, בלילה, אדם הולך לישון, שתשובה שלמה, יגיד קריאת שמע על המיטה מילה במילה. אות באות. זה תיקון גדול, גם איש, גם אישה. אם אדם היה יודע איזה תיקון גדול זה,
והיה עוזב אותו. רבנו ארי אומר, כל אחד לפי מעלתו, כך הוא הורג בקריאת שמה שלו, לוקח חרף בפיות, והוא מקציץ, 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 הורג במחבלים, ממש. מה פירוש זה? אתם יודעים, זה כמו, יש שבויים, לקחה אותם מסיטרה אחרה, כמו שבאו החזבלות, וכל העזתים האלה, כל החמאסניקים, והם לקחו, לקחו שבויים, בחורי ישראל לקחו אותם בשבי, מתעלדים בהם, עושים בהם שמות, לא צריך להילחם להוציא אותם משם. זה כל מה שאנחנו עושים. זה מה שאדם נתן לשבי, לקח נשמות טובות, שם אותם ביד הסיטרה אחרה, ושם הם מתעללים בנשמות האלה. ממש ככה זה. זה פירוש הדברים. להמחיש את זה. ולא רק זה, זה בני המלך. לקח אותה מהמלכה, שם את הילדים שלה, לא יותר סתם אנשים, אצל שונאי המלך, שרוצים את רעתו של המלך, רוצים לנקום בו נקמות, הוא לוקח את הנשמות האלה, שם אותם אצל השונאים הכי גדולים. טוב, עשה. עכשיו, מה אפשר לעשות לתקן? אחד הדברים הגדולים, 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 זה קריאת שמע על המיטה. זה הדבר הכי גדול שיש. שהוא הורג את המחבלים האלה ששבו את הנשמות האלה, הורג אותם, ולוקח, מוציא את הנשמות מהמקום, מביא אותם לקדושה בחזרה. כמו שאנחנו אומרים, נכנסים לעזה, מחסלים שם את כל השכונה, איפה נמצאים השבויים, כולם הורגים אותם, לוקחים את השבויים, מחזירים אותם. כל יום אפשר להחזיר אלפים כאלה. על ידי קריאת שמע אחת, כך כותב רבנו הרי בשער רוח הקודש. כל יום, כל יום, אם אדם אומר קריאת שמע, כל אדם לפי מעלתו. זה בקריאת שמע. מה שעושים תיקונים, תיקונים, זה כמה שאדם חטא לפני השם יתברך, הוא אומר, אתה מרדת בי ככה. אז הוא חוזר בתשובה, כשבחור מוחל, על ידי התיקון. אבל, כמו כשבחור יכול להגיד בן אדם, טוב, מחלתי לך, אבל השבויים שבויים, צריך להוציא אותם. כמו למשל, אדם הלך באיזה מקום, נפל באיזה בור, שבר את הרגל. בא לבית חולים, אומר לרופא, אני מתחרט, אני עוד פעם לא איפול, אני אזהר, אני לא איפול. אומר לו, בסדר, זה קיבלנו, שאתה עוד פעם לא תעשה, המשטרה לא תשים אותך בבית האסורים עכשיו, שנפלת במור. טוב, אתה מתחרט, אתה עוד פעם לא תיפול בבור, לא תפיל את עצמך לבור, טוב. אבל הרגל נשבר, צריך לשים גבס, חביבי. זה כואב, זה שבור. צריך לתקן, לשים גבס. אין מה לעשות. זהו זה. התיקון זה קריאת שמע של המיטה. זה. זה אסור לעזוב. זה אחד הדברים הגדולים ביותר ביותר. אחרי אדם לא יגיד, מה זה קריאת שמע על המיטה? אני הולך לישון, אני עייף. קודם כל, ייקח לו. אם יכול גם ללמוד, דבר גדול. יגיד קריאת שמע על המיטה, הלך לישון. אפילו בן אדם לא יכול לסמוך למיטה שלו להגיד, לא הלך לישון. הוא עכשיו נמצא בבית מדרש, אתם יודעים, מנהג בית אל היה. אחרי שקוראים תפילת ערבית, למה? תדעו לכם, המקובלים יש להם קריאת שמע ארוך. בלי גוזמה, אני אומר לכם, צריך לקחת להם איזה שעה בערך, קריאת שמע. מישהו כבר אומן גדול בכוונות, ייקח לו חצי שעה. מי יכול ככה? ואדם כבר עייף מכל היום, יכול לישון, נרדם באמצע. אני הייתי רואה, אבא שלי עושה קריאת שמע על המיטה, כשאני תינוק בכוונות. ברוב שהיה עייף היה, נרדם עוד הפעם כאן, עוד הפעם, עוד הפעם. לפעמים גם ייקח לו שעתיים הקריאת שמע. למה זה הרבה עבודה? אז מה הם היו עושים? היו אומרים קריאת שמע מעומד, בעמידה. עומדים, אחרי שגורים תפילת ערבית,
אומרים קריאת שמע. אחר כך אפילו הולכים לאכול, זה לא משנה. אבל לא להפסיד את התיקון הגדול הזה. ועיקר התיקון זה להגיד לפני חצות לילה. אם אדם אמר את זה אחר חצות לילה, אין לזה ערך. זה טוב בשביל לישון מתוך דברי תורה. אבל זה לא... התיקון שזה צריך לעשות זה לא עושה. אפילו אדם לא הולך לישון, לפני שיהיה חצות לילה, יגיד קריאת שמע על המיטה. אפילו לא הולך לישון. הולך לישון אחרי חצות. או הלילה הוא לא ישן. לפני חצות לילה, יגיד קריאת שמע על המיטה. חייב. זה עושה את התיקון הגדול, הגדול, הגדול. דבר גדול מאוד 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 מאוד. גם זה אחד. גם כל יום קצת תהילים. כל יום יגיד מתיקון 42 מתיקוני הזוהר בראשית תמן, בראשית תמן תראה תמן שבת. זה גם תיקון גדול גדול. מה זה עושה? מחזיר את הניצוצות הקדושה למקום שלהם. יש עוד הרבה דברים גדולים שגם אדם עושה צדקה. כל יום יעשה צדקה. גם דבר. ירבה פשע, ירבה שפע. יעשה כל יום. ויתפלל לקדוש ברוך הוא שהשם ישיע אותו. וגם יקום מוקדם. לא ישן. יקום בחשק, בהתלהבות, יעבוד את השם. תראו מי שיעשה את זה. יבוא חג הפסח. כי שם זה הגאולה. אין לכם מושג איזה מעלות גבוהות הוא יזכה להגיע בליל הסדר. אין הפה יכול לדבר. לכן, להתחזק בדבר הזה. לא לעזוב את הדבר הזה. השבוע, גם כן, ביום שבת קודש, בטירת הרמב״ם, שהביא לנו את ההלכה בעם ישראל, אין כמו הרמב״ם בעולם, כשנתמעטו הדורות, תמיד היו צריכים בשביל לפסוק הלכה, צריך ללמוד גמרא, וללבן מהגמרא את ההלכה. ראה הרמב״ם הדורות התמעטו, עשה ספר הלכות, כל מה שכתוב בגמרא, סיכם, עשה הלכה שיוצאת מהגמרא. זה הרמב״ם. בא מרן רבי יוסף קארו, ראה עוד התמעטו הלבבות, לא יכולים להבין מה אומר הרמב״ם, עשה יותר קל. הביא מרן בית יוסף, הלכות, הלכות, הלכות. בית יוסף בשולחן ערוך. היום בעוונות הרבים, גם את זה קשה לעם. הם צריכים ללמוד יותר קל. יש בן איש חי, יש חכם עובדיה, השם יאריך ימיו בטוב. אבל אדם צריך ללמוד את ההלכות במקורות. אז זה בגמרא, אחר כך הרמב״ם, אחר כך מרן, טור, בית יוסף, מרן. חייב שידע את כל התורה, זה בושה מי שלא יודע את כל התורה. חייב. זה הנחיל לנו הרמב״ם. וגם כן פטירת רבי יעקב אבו חצירה, שהיה איש קדוש ונורא, רואים מה יכול אדם קדוש להגיע, לאיזה מעלות להגיע. אדם שמתקדש, שזוכר ומתקדש. פטירתם כף בטבת, זה יוצא השנה ביום שבת קודש. אז יש לנו להתחזק. ביום חמישי הזה, בעזרת האל ובשועתו, מי שיש לו כוח, הוא בריא, ורוצה לזכך את הנשמה שלו. לתקן חטות נעורים. צריך לקבל תענית ביום רביעי. בשביל להתענות ביום חמישי, מ-5 בבוקר, עוד השחר, עד 5 בערב. להגיע לכאן אם יכול, 12:30. ואז נעשה ביחד, כולנו, בלב אחד כאיש אחד, עם תפילת ענינו להרשש. והנה, תיקנו דבר אחד. אחר כך בליל שישי, כל ליל שישי יש לימוד של רבי יוסף חיים, גם אנחנו משתדלים ללמוד אותו. מחצות לילה
עד שעה 4 בבוקר. קודם כל נהיה בכותל, אחר כך פעמים לפה, לומדים סדר שתיקן רבי יוסף חיים בעזרת השם. זכות גדול, גדול, גדול. היי אלמה כבי ידודה דמיה, חטוף איכול, חטוף ובריך. מה אדם יכול לחטוף? לכיס שלו, יחטוף. בשביל לתקן. השם מזכנו, היה היום זמן בכלל לדבר. אבל השם מזכה אותנו, שנזכה לעשות רצונו כרצונו. נלך בדרך השם, נתעלה ונתקן כל מה שצריך לתקן. כן יהי רצון ולומר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר. אחים ואחיות יקרים, עמותת חלת הרשב"י פועלת ללא מטרות רווח כלל ועיקר, במטרה להפיץ את הזוהר הקדוש וחשיבותו בארץ ובעולם, לקירוב הגאולה ולביטול גזרות קשות מעם ישראל. אנא, השתדלו לתרום ולסייע ככל יכולתכם. כל תרומה, ולו הקטנה ביותר, מסייעת רבות לכל עם ישראל.